בפרשת השבוע, פרשת בלק, עורך דין את הנשמוש בכבוד. לאחר שבלעם מנסה שלוש פעמים לקלל את ישראל ולא מצליח, לאחר הפעם השלישית בלק מאוד מאוד כועס עליו, הוא אומר לו, ואתה ברך לך אל מקומך, אמרתי כבד לך ביתך, והנה מנעך השם מכבוד. ובלעם מכיר בעובדה שהוא אכן נכשל במשימה שלו, והוא אומר באמת, ואתה הנני הולך לעמי. אבל הוא מוסיף, לפני שהוא הולך, הוא מוסיף, ואתה, לך יעצך, אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. הוא נותן עצה לבלק, מה שיעשה עם ישראל לעמו באחרית הימים. בשנה שעברה שאלנו, מה פתאום בלעם מתחיל לייעץ? אף אחד לא הזמינו אותו בתור יועץ, הזמינו אותו בתור אדם שמומחה לקללות, כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר, ולכן אמרו לו, ואתה לך נערה לי את העם הזה. אז מה פתאום הוא בא והוא נותן עצות? ודבר נוסף שאנחנו צריכים להביא, הפסוקים שלאחר מכן לא מלמדים אותנו שום דבר על עצות, אלא להפך, זאת תחזית. מאשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים, אז מה זה לך יעצך? בשנה שעברה הבאנו פירוש של החז"ל שמובא במדרש, שלא מדובר בפסוקים האחרים, אלא זה מדובר בעצה נפרדת של אלוהיהם של אלו שונא זימה, ולכן הוא יעץ לו להחטיא את בני ישראל באמצעות בנות מואב. והבאנו גם את פירוש אברבנאל. והיום אני רוצה לקחת פירוש נוסף. אבל לפני כן נשאל עוד שתי שאלות. בפסוקים לאחר מכן, בלעם מתאר בפני בלק לא רק את מה שיהיה בין עם ישראל לבין מואב, אלא גם מה שיהיה בין עם ישראל לבין עמים אחרים. הוא אומר, מה קורה עם אדום, והיה אדום ירשה, ואחר כך בישראל עושה חיל, וגם וירא את עמלק, ואומר לו ראשית ועם עמלק ואחריתו עובד, וגם את הקני, את על מושבך ושים בסלע קניך. למה זה צריך לעניין את בלק? הרי את בלק מה שמעניין זה מה שיהיה בין עם ישראל לבין מואב. אז למה בלעם בא ומתאר לו גם מה שיהיה באחרית הימים בין עם ישראל לבין העמים האחרים? ובסוף אותו פרק כתוב, ויקום בלעם וילך וישוב למקומו, וגם בלק הלך לדרכו. מה זה מעניין אותנו לאן הלך בלק? בכלל אנחנו נמצאים בארץ מואב, אבל מילא בלעם מעניין אותנו שהוא הלך, שנגמרה הסכנה הזאת שבלעם לקלל את ישראל, אבל מה אכפת לנו שבלק הלך לדרכו, לא הלך לדרכו? אלא שאפשר לענות על כל השאלות האלה באמצעות ראייה רחבה יותר של פרשת בלק. פרשת בלק מתרחשת לאחר שני אירועים חשובים ביותר שעם ישראל עובר, שקראנו עליהם בפרשת חוקת. האירוע הראשון זה מלחמת סיחון ואוג. זו הפעם הראשונה שבני ישראל באים ונלחמים בשני העמים החזקים ביותר שמגינים על כל תושבי האזור ומנצחים אותם. והדבר הזה כמובן מגביר את האמונה ואת הביטחון של בני ישראל בקדוש ברוך הוא. מצד שני, עם ישראל חווה גם כן את הניסיון שלו לעבור ולהיכנס לארץ ישראל כשהוא מבקש מאדום לעבור, אבל אדום לא נותן לו. וימאן אדום נתון את ישראל עבור בגבולו, ויית ישראל מעליו. ואז בני ישראל ממשיכים עוד קצת לכיוון מזרח, למואב, ומבקשים ממואב לעבור, אבל גם מואב לא נותן להם. כמו שאומר משה רבנו בפרשת דברים, כאשר עשו לי בני עשיו היושבים בשעיר, והמואבים היושבים בהר, לא נותנים להם לבוא ולהיכנס. גם קראנו על זה בהפטרה של שבת שעברה, בוויכוח שמתנהל בין מלך בני עמון לבין יפתח הגלעדי. בעצם מלך בני עמון בא והוא מציע לעם ישראל הצעה שאנחנו מאוד מכירים אותה היום, של שטחים תמורת שלום. הוא אומר לו, כשבני ישראל עלו לארץ, אז מה היה? הם הלכו ולקחו את ארץ סיחון מלך האמורי, ואתה אשיב נא אתהם בשלום, אתה רוצה שלום, תחזיר את השטחים. הוא אומר לו, יפתח, מה פתאום? עם ישראל שעולה לארץ, הוא לא יצא להילחם בסיחון, הוא בא וביקש מסיחון לעבור דרך ארצו. הוא אמר לו לא, היה יכול להישאר ככה, אבל לא, סיחון יצא למלחמה. הוא יצא למלחמה, הוא יפסיד את השטחים שלו, מה פתאום שנחזיר לו את זה אחר כך? אם עם יוצא למלחמה ומפסיד את השטחים, מה פתאום שיקבל אותם חזרה? הוא אומר לו, ואתה, אדוני אלוהי ישראל, הוריש את האמורים פני ישראל, ואתה תירשנו? הלא את אשר יורישך כמו שאלוהיך, אותו תירש. ואת כל אשר הוריש השם אלוהינו מפנינו, אותו נירש. אבל מה פתאום שאנחנו נחזיר לך את השטחים? זה מה שקורה. אנחנו רואים אבל שמואב, שעם ישראל, בכל אופן, מנקודת המבט של עם ישראל, יש כאן נקודה חלשה מאוד. הוא מנסה להיכנס לארץ דרך אדום, לא נותנים לו, דרך מואב לא נותנים לו. למרות שאדום ומואב מודעים לכך שעם ישראל מונהג לידי הקדוש ברוך הוא. קראנו לאחר קריאת ים סוף, אז נבהלו אלופי אדום, אלה מואב וחזה מורד. ולכן הדבר הזה מחליש בעצם גם קצת את האמונה של עם ישראל, ואת הביטחון של עם ישראל להיכנס לארץ ישראל. המון, אדום ומואב עתידים להיענש על זה, כמו שבלק עצמו, כמו בלעם עצמו, הוא בא ואומר להם, ביחס לאדום, אומר, והיה אדום ירשה, והיה ירשה שעיר אויביו, וישראל עושה חיל. וביחס למואב הוא אומר להם, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל, ומחץ פעתי מואב, ממש מחיצה מוחלטת של מואב. אבל זה המצב שיהיה לאחרית הימים.
כמובן שאם מואב היו נותנים לבני ישראל לעבור, אז לא היה להם הם לא היו נענשים לעתיד. כמו שראינו עמים אחרים, ראינו את הגרגשי, שהם היו כאן בתוך 10 עמי כנען, והם היו צריכים גם כן להיענש, כיוון שהם יושבים בארץ. אבל מה הם עשו? הם באו ועזבו את הארץ. הם ידעו שמשה רבנו בא ויהושע באים לכאן, הם עזבו את הארץ, ולכן הם לא נענשו. גם הגבעונים ידעו שיהושע בא להיכנס לארץ, והם יודעים שבני ישראל צריכים לרשת את הארץ, אז מה הם עושים? הם מתחפשים לאנשים בדרך רחוקה, ויהושע קורץ איתם ברית והם נשארים. כך שאם מואב היה מאפשר לבני ישראל, אז הם לא היו נענשים. בלעם, לאחר שהוא נכשל בשלוש הניסיונות שלו לבוא ולקלל את בני ישראל, הוא בא ומייעץ לבלק עצה פשוטה מאוד. הוא אומר לו, נכון שאתה לא נתת לבני ישראל לעבור דרך מואב, נכון שלא קידמתם אותם בלחם ובמים, נכון ששכרת אותי לקלל אותם, אבל עדיין אתה יכול להינצל מהעונש הזה אם רק תשנה את היחס שלך לעם ישראל מכאן ולעתיד. ולכן הוא מביא לו 2 דוגמאות כדי להמחיש לו את העניין. הוא מביא לו דוגמה אחת שלילית, שזה עמלק, ודוגמה אחת חיובית, שזה את הקני. ביחס לעמלק, עמלק מתחיל לא טוב עם עם ישראל, אבל הוא ממשיך כך לאורך כל הדרך. מיד שבני ישראל יוצאים מארץ מצרים, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל בפנים, והוא מקבל מיד את העונש. ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמלק לפי חרב. וגם הקדוש ברוך הוא אומר, כי מחו ימחה את זכר עמלק. בכל הזדמנות שיש לעמלק, הוא בא והוא נלחם עם עם ישראל, ולכן הוא נענש. הקני לעומת זאת מתחיל לא טוב עם עם ישראל. מי זה הקני? זה יתרו. יתרו, אחד משבעה שמות של יתרו זה קני. הוא התחיל לא טוב עם עם ישראל, כיוון שאחד מהיועצים של פרעה שיעץ לו כל הבן הילוד היורה תשליכו, זה היה גם כן יתרו. אבל בהמשך יתרו חובר לעם ישראל. הוא בא והוא מתגייר. יותר מזה, זה ממשיך אחר כך אצל יעל, אשת חבר הקני. היא עוזרת לעם ישראל והיא הורגת את סיסרא לאחר שהוא בא ויושן אצלה באוהל, לוקחת את יתד האוהל וחלפה ומחצה רקתו. אז כאן הם עוזרים את זה. ובהמשך גם כן שאול עצמו, כאשר הוא נלחם בעמלק, הוא אומר לקני, לכו, סורו, רדו מתוך עמלקי פן אוסיפך עמו, ואתה עשית חסד עם בני ישראל בעלותם ממצרים. כלומר, הקני בחר במקום להמשיך בדרך הרעה שהוא התחיל בה, להתחבר לעם ישראל, ללכת לעזוב וללכת בדרך הטובה. ואם כן אנחנו רואים שבא בלעם ואומר לבלק, אתה יכול לבוא ולבחור. יש לך את האופציה העמלקית שהיא אופציה רעה, יש לך את האופציה הקנית שהיא אופציה חיובית. אם תלך באופציה העמלקית, אז באחריתו עדי עובד. אם תלך באופציה הקנית, אז איתן מושבך ושים בסלע קיניך. ואתה לך, אם אני הולך להאמין לך, יעצך. העצה שנותן בלעם לבלק היא איך להינצל ממה שיעשה עמך לאחרית הימים, כדי לנצל מהעונש שמגיע לך בגלל שלא נתת להם לעבור. איך? בזה שתבחר דווקא בדרך של הקני ולא תלך בדרך של העמלקי. ולכן בלעם מזכיר כאן גם את העמים האחרים, וזו בעצם עצה שהוא נותן לו כיצד להינצל מבני ישראל. בלק לא מקבל את העצה הזאת, ולכן התורה מדגישה, וגם בלק הלך לדרכו. הוא לא הלך בדרך שבלעם ייעץ לו, הוא הלך לדרכו. יש לנו כאן חתן בר מצווה, אז גם כן אנחנו אומרים, כשאנחנו מתחילים את החיים שלנו עכשיו, חיים של מצוות ועבירות, אז אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. יש גם נפילות, אבל אדם לא צריך להסתכל אחורה. גם כאשר אדם נופל, גם אז הוא יכול תמיד לבוא ולתקן, ואם הוא מתקן, זה בעצם הדבר החשוב ביותר. ואז בעצם בעזרת השם שיזכה לגדול בדרך תורה ויראת שמיים, יהיה מזל טוב למשפחה.